שלום לכולם, מה נשמע? כאן עידו מאקסטרה קרפטינג גיימס, וברוכים הבאים לפרק 26 בבואו נשחק פוקימון לטס גו פיקאצ'ו. ובפרק הקודם אנחנו ניצחנו את מכון האש, מה שאומר שהשגנו את תג האש, מה שאומר שנשאר לנו רק תג אחד עד שנלחם באליט פור. עכשיו, למי שצופה בזה בזמן אמיתי ולא צופה בסדרה שנים אחרי שהיא צולמה, שאני יודע שיש גם אנשים שיעשו את זה אי שם בעתיד, אז יודע שעבר הרבה מאוד זמן מאז שצילמתי את הפרק האחרון, 3 שבועות, לא, אם לומר את האמת, אני כרגע מסתכל על זה במסך השני, ואתם בוודאי תוהים למה. זה כי בית ספר ודברים ותירוצים, וכי הייתי שבוע, אולי אפילו שבוע וחצי, חולה מת, היה לי 40 חום, לא יכולתי לצלם כלום, ויש להשלים לימודים, ואני מצטער, אני משתדל לצלם יותר, אבל זה קשה. אם אתם טועים, עכשיו בחופשת סוכות אני אצלם יותר, לצערי זה לא יקרה כי אני אהיה בחול. אני הולך לטוס ליוון לסוכות. מה אתה עושה, צ'אריזארד? או רגע, מה זאת המעבדה הזאתי? שנייה לפני שאני הולך לנצח את יובני, זה המקום שנותן לי לשחרר מאובנים, נכון? שלום לך אישי הטוב. כן. אוקיי, הוא לא נותן לי לבחון מאובנים, אולי כאן ייתנו לי. לא, אני חושב שכבר נכנסתי לחדר הזה ולא היה כאן כלום. חשבתי אולי עכשיו שאחרי שניצחתי, ייתנו לי. לא, טוב, אני בטוח שזה משהו כאן צריך להיות, אבל לומר את האמת, אין לי כוח עכשיו להתעסק עם זה. לכן מה שאני אעשה, זה פשוט, בוא נראה לאן אני צריך ללכת. To the map, use this item. אוקיי, למעלה, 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 עוד למעלה, עוד למעלה, עוד למעלה, לא אמיתי, כאן. אוקיי. Then let's do it. To Viridian City! אז זאת הסיבה שלא עלו פרקים הרבה זמן, ואני רואה שאנשים רושמים לי, ובאמת שאני נורא מצטער, אבל אילוצים שמונעים ממני. יש כאן הרבה מאוד אנשים שאני צריך להתחמק מהם, כי אין לי כוח להילחם בהם. בואו נלך ל-Viridian City Gym ונלחם בג'יובאני. בפעם האחרונה. הנה טנגלה. שלום טנגלה. והגענו לפלטאון. וואי. אוקיי, ועכשיו פשוט עושים את הדבר הבא, נכון? שלום ג'ימי. לא יודע אם באמת קוראים לו ג'ימי, אבל זה לא משנה. ורידיאן סיטי. העיר עם הכי הרבה, אני מניח, מנהיגים של מאפיות. גרי וונאבי, אוקיי. עכשיו אני עוד טיפה צרוד, שזה מוזר, כי זה לא הייתה מחלה שגרמה לי להיות צרוד, אבל לא נורא. אוקיי, בואו נראה. גרי וונאבי. Why is the door locked? Open sesame. האמת היא, זה רעיון מצוין, ותמשיך ככה. I guess that isn't gonna work. Man. Oh, hey, though. Sheesh. Say something if you're standing there. Watching me act all embarrassing like that. Well, never mind that. So, how many gym badges have you... עבר זמן. How many gym badges have you watched these days? 7? Then it's look like we are even. All that's left now is the Viridian City Gym. Same for you, right? But this place is never open. I guess we've got to tell someone, blah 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 blah. That old man there. What? Me? I don't know anything about a thing like that. Of course, you wouldn't show it, blah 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 blah. Charmander. שזה בעצם הפיקאצ'ו שלי. פרופסור אוק. זה בעצם את מי אנחנו שואלים מה הקטע. היי, הסתכלו מן הגרי האמיתי. טטטי טטטה.
בלה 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 בלה. כן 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 בלה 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 בלה. אני לא מבין למה קראו לו בלו כשהוא בבירור גרי. עידו, גרי וונאבי, you two did awesome, בלה בלה בלה. נה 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 בלה, כן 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 כן, תדלג על החלק הזה, זה משעמם. קיסטון, אבן המפתח. אוקיי, אז עכשיו אני יכול לפתח, סופר לפתח, מגה לפתח את צ'ארזרד. אגב, אני יודע שאנשים מעדיפים את צ'ארזרד אקס, צ'ארזרד וואי הרבה יותר טוב, ואז תהיו בשקט. צ'ארזרד וואי הוא פשוט ההתפתחות האמיתית של צ'ארזרד. צ'ארזרד אקס סתם הופך אותו לכחול ודברים. בואו נראה. עכשיו, זה בבטל פוקט אני חושב. הנה. צ'ארזרדייט וואי. מוב דיס... לא, תה. אוקיי, מה? לא. איך אני עושה את זה? אולי נכנס לפארטי? צ'ארזרד. צ'ק סאמרי? לא. נו. אופן פוקיבוקס. אולי זה כאן. The Pokemon Boxer. אהה. אני לא יודע מה קטע, למה אני לא יכול לתת לו אייטם? כבר עשיתי את זה כאן. More details. טוב, אני לא יודע מה הקטע. טוב, מי צריך מגה אבולושן זה בכל מקרה. אוקיי, אז עכשיו אני יכול להיכנס לג'ים ולהילחם בו ולהיות מגניב ודברים. אוקיי, זאת לא הדרך. הייתם חושבים שזה שהלכתי בדרך הזאת ליטרלי לפני 5 דקות, אפילו פחות, היה גורם לי ומה גרם לזה עכשיו להיות פתוח? אני לא מבין. טוב, בוא פשוט נלך עד שנמצא את הדרך הנכונה. וואי. לאן זה מוביל אותי? להתחלה. כי הם מגילים כאלה ודברים. הא-הא! עם הספירה אני קרוב סטים! יוג'י! לא יוג'י! מה אני אעשה נגד יוג'י? אתם יודעים אם היה לי פוקימונים שהיה להם טייפ אדוונטג' על סוג אדמה? היה יכול להיות נחמד. כאילו, אני מניח שיש לי את גלום. או. כמו שקוראים לו עכשיו, דום אנד גלום. רוק סלייד. אני לא זוכר אם אבן חזק על אדמה. או שאדמה חזק על אבן, זה נשמע לי יותר הגיוני. כן, אדמה חזק על אבן. אני יכול להתפוצץ, בא לי להתפוצץ. לא. הוא לא ייתן לי להתפוצץ. מגעיל. טוב, מעופף לא יכול להיפגע על ידי אדמה, אז קבל את זה. אך, פג'יות תמיד כזה, מדהים וזהוב. אייר סלאש! רגע, לא, כאילו. למה אני עכשיו מצטט את שולק מסופר סמאש ברדרס? או, טכנית זה לא המשחק המקורי שלו, אבל אני ציטטתי אותו מהפעם הזאת שהוא מופיע בסופר סמאש ברדרס. וצועק, אר סלאש, אר סלאש, אר סלאש. שיחקתי פעם נגד שולק, זה פחות או יותר מה שהוא עושה. זה מרגיש כאילו להרבה מאוד דמויות בסופר סמאש בורס יש איזושהי צעקה מטופשת. הידוע מכולם זה כמובן של נס שצועק, פיקי פייר, פיקי פייר, פיקי פייר. אוקיי, סוויץ' פוקימון בסדר. דום אנד גלום. זהו הזמן לדמם ולגלם.
אגב, אני יודע שאני מדבר על סופר סמאש ברדרס ועל דברים שלא קשורים בכלל לפוקימון, אבל ככה הפרקים הולכים, אני חושב. אני לא יודע, עבר הרבה מאוד זמן. אם אני זוכר נכון, ככה עשיתי את זה. וכן. אי, לא. מרעיד את האדמה. השורשים שלי. טוב, אני צריך לשתות לך את את כוח החיים. מצער, איי-הורן. You never stood a chance. Oh no! אהה, ניצחתי אותך, יוג'י. אולי זה יוג'ין קרב. בעצם, הוא מר קרב, אנחנו פשוט לא יודעים את זה. או, ריווייב. האמת היא, תודה. באמת לא היה לי כוח עכשיו ללכת לפוקימון סנטר. אז מה שאנחנו נעשה זה את הדבר הבא. פיג'יות. או, רגע, זה לא פועל ככה. אתה צריך ללכת לבג. או אז ללכת למדיסן פוקט. ואז לעשות ריווייבל. ואז אתה עושה ככה. ועכשיו אני ממש ממש בכוח את למה אני לא יכול להשתמש בזה. ולתת את זה. לצ'אריזרד שלי. זה מאוד מעצבן. טוב, בכל מקרה. עכשיו בואו נעיף את דום אנד גלום להיות הראשון ברשימה. אגב, אתם יודעים שווטר טייפ זה פחות או יותר הטייפ שהכי חזק בדורות הראשונים. אין לי אף אחד שהוא ווטר טייפ. אז זה נחמד, אני מניח. אוקיי, משם אני כבר הלכתי, וזה פשוט הוביל אותי לכאן. אוקיי, אז ננסה לעשות את הדבר הבא. להילחם בזה ולזה. הו-הו! הג'ים היה סגור להרבה זמן, אבל עכשיו הוא פתוח. טוב, אני הולך לסגור אותו מחדש. נידוקינג! טוב, אני מניח שאני פשוט אצטרך לשתות לו את הדם. זה מה שגלום עושה, נכון? שותה את הדם שלו. אוי לא! ארסקווייק! האמת היא, זה הורג די הרבה. אל תבכה דום. גלום. דום אנד גלום. או, לעזאזל, הוא עומד לנצח. מה אם אני אזרוק? את צ'אריזארד. אוי! צ'אריזארד טיים. רעידות אדמה לא פה, אוקיי, אני פשוט יכול לעשות את הדבר הבא. מגה איבולב! אנד סלאש! אוו יא. צ'אריזארד טיים. חייב להגיד, המודל שלו נראה די מוזר. מגה הורן! אוי לא! מגה קרן! הקרן הכי חזקה. הסוג שהוא מגה. אוקיי, זה כמעט פעל. אוי לא! מגה קרן! הקרן הכי חזקה, אני מרגיש כאילו דז'ה וו. וואו. דרגון רייג'. זעם הדרקון. אתם יודעים, עכשיו כשחושבים על זה, אני צריך לצלם סרטונים של סופר סמאש ברוס. אני משחק בזה, ברצינות שיש לי המשחק משהו כמו מעל 200 שעות. אם הייתי משקיע את כמות הזמן שאני משחק סופר סמאש ברוס בלצלם סרטונים, הערוץ שלי, אין לי כוח. הערוץ שלי היה הרבה יותר סרטונים. אבל אני לא משקיע את אותה כמות זמן. אבל סמאש ברוס is life. ועכשיו אנשים בתגובות הולכים להגיד לי שכמות השעות הזאת די עלובה, ושזה די כלום, ושיש להם מעל 7,000 שעות על המשחק. ואני הולך להגיד, טוב, אבל מה אכפת לי? אוי לא! תרעיל את הפוקימון שהוא רעל. אוי! אוי לא, זה לא מאוד אפקטיבי, מה אני אעשה? מון בלאסט!
אוקיי, זה עשה בדיוק כלום. דה לה פוקימנז. מה נעשה? ארקנין, אתה נראה לי פוקימון טוב, כי אתה פוקימון טוב. זו פחות או יותר הסיבה שאתה נראה לי פוקימון טוב. כי אתה פוקימון טוב. אתם, אגב, עובדת טריק ומעניינת שכנראה רובכם כבר יודעים. ארקנין במקור היה אמור להיות פוקימון לג'נדרי. ולכן אתם אפילו יכולים לראות פה פרקים הישנים של האנימה, שהוא מצויר ביחד עם הלג'נדרי בירדס. ואז החליפו אותו, אני חושב, במולטרס, כי החליטו שזה יהיה מוזר אם יהיה לנו שתי ציפורים וכלב זאב. וכלב סלש זאב, סלש אריה, סלש נמר, סלש משהו. אז הם החליפו, ועכשיו הוא לא לג'נדרי, ויש לו סטטים גרועים. אני מניח שהסטטים שלו לא כאלה רעים. אוי לא, ריינהורן. עכשיו בוא נראה אם דום אנד גלום יכול לפעול לפני ריינהורן. הניחוש שלי זה שלא ושדום אנד גלום ימות. אבל אין לדעת. ריינהורן דייטי. מגה דריין. וזה אפילו עשה לו וואן היט. ידעתי שאתה יכול לעשות את זה, דומי אנד גלומי. אוקיי. עכשיו אתה יכול להפסיק להפריע. לא! A truly strong trainer wins with style. כן, אני אכן מנצח עם סטייל, מלא סטייל. אוי לא, נידוקווין! מה הקטע שלהם עם הנידוקינגים ונידוקווינים והנידורנים? כאילו הם יודעים שזה לא טוב לי, אז הם בכוונה מתנהגים כמו קקות ושמים אותם. לא, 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 זה לא מה שהתכוונתי לעשות. מה שהתכוונתי לעשות זה להוציא את היטמון לי, ואז לעשות היי ג'אמפ קיק. אוי לא, האדמה. כמובן שיוצא לקריטיקל היט. טוב, אפשר It's time for the Zard. אוי, צ'אריזארד טיים. עכשיו, אתם חושבים שאולי אני אהיה נחמד מתישהו ועשה מגה צ'אריזארד אקס, אבל זה פשוט הורס לו את היתרון שיש לו על נגד פוקימון מסוג אדמה, אז לא. מגה צ'אריזארד וואי איט איז. למרות שאני חייב להגיד, המודל של צ'אריזארד וואי נראה ממש מוזר במשחק הזה. בפוקימון וואי הוא נראה יותר טוב. או שהוא זה בדיוק אותו מודל ואני סתם דביל. גם אפשרות. היא הרביצה לי, ואז סבלה מזה קשות. אוי, לזה אני קורא רגע גיימר אמיתי. אוקיי, ועכשיו היא מתה. אגב, למי שצופה בסדרה הזאת מהפרק הראשון, כבוד, כבוד. אתם הצלחתם איכשהו לשרוד דרך הצורה הנוראה שבה אני מעלה סרטונים פעם במיליארד שנה. אגב, אנחנו יכולים לדבר על איך החזרתי את הערוץ הזה מלהיות מת ללא להיות מת. די מגניב. כן, אני לא חושב שאני אעשה משהו עם זה. אני פשוט אתגלגל מכאן. וואי, לא, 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 מה עשית? בשלב הזה אתם צריכים להבין משהו. כשאני מצלם, הקפצ'ר קארד שלי בדרך כלל מחלק את הקבצים של הצילום לשני קבצים נפרדים. כי פשוט ככה הוא עושה, כי קובץ אחד זה גדול מדי, אז זה בצורה, בשלב מסוים קוטע את זה, בדרך כלל אין שום בעיה. הפעם, משום מה, הקובץ השני שלי נהיה באיזשהו אופן הושחת ונהיה לא פתיח, שזה קצת בעיה. אז אחרי הרבה מאוד עבודה, הצלחתי לשחזר את רוב הקובץ, אבל חלק מההתחלה שלו
לא הצלחתי לשחזר. תאמינו לי, אני עברתי משהו כמו 17 תוכנות עד ש... בסופו של דבר תוכנה אחת שחזרה, כמו ש... לא באמת 17, 7 תוכנות עד שתוכנה אחת סוף סוף שחזרה את הקובץ הנכון. וגם אז זה לא הצליח לשחזר את זה בצורה שזה יהיה פתיח על ידי תוכנת עריכה שלי, אז הייתי צריך להקליט את זה מחדש על ידי זה שאני בעצם מסתכל על זה. אז בואו פשוט נדל. אז בעצם מה שפספסתם זה ממש תחילת הקרב שלי עם ג'יובני ושני קרבות עם מאמנים של ג'יובני במכון. באמת ככה, כמה דקות אתם יכולים להשלים את הפער בעצמכם בדמיון, שזה כמובן תוכנת העריכה הכי טובה. אז סליחה על זה, באמת שניסיתי לתקן את זה, ובואו נחזור לסרטון כי אני מדבר איתכם על זה יותר מדי זמן. אני מניח שאני אשתה ממנו את כוח החיים. מגדריין! ואתה מת. A critical hit! עכשיו אני זה שקיבל critical hit בניסיון הראשון. אוקיי, עכשיו את מת הולך לשלוח. נידוקינג. דלה סוויץ' דה פוקימון. לצ'אריזארד. או יא, צ'אריזארד טיים. נידוקינג. אגב, אתם רואים את זה שברקע עדיין יש את המסועים המוזרים האלה? שזה מוזר, כי אני לא ראיתי את זה כשנכנסתי לחדר. אז הוא אומר שיצאנו מהחדר בשביל להיכנס למקום של הקרבות. אכן, אכן. אני פחות או יותר בלש. פייר בלאסט. אוי, מגה אבולושן טיים. נשרפת. ואפילו הקרן שלך לא יכלה לעשות דברים. עכשיו אני הולך לחתוך לך תבר... לחתוך אותך. ומתת, נידוקינג. קבלם. ואני עליתי לרמה... וצ'אריזארד עלה לרמה 50. אוקיי. ריידון. סוויץ' דה פוקימונס. לדום אנד גלום. אוקיי. אני חושב שאני הולך לשתות לו את כוח החיים. ושוב פעם זה היה one hit. אהה. 5 HP. אוי לא, נידוקווין. חזרה אליך, צ'אריזארד. יש לך גם נידוקינג וגם נידוקווין? טוב, אני מניח שלא היו יותר מדי פוקמונים חזקים מסוג אדמה. רגע, לא. רגע, קנגסקן הוא מסוג אדמה? אני חושב שקנגסקן, או שהוא משחק מסוג נורמלי. אני לא בטוח אם הוא מסוג נורמלי או נורמלי ואדמה. אם הוא רק מסוג נורמלי, כן, אני חושב שהוא מסוג נורמלי, אני לא בטוח כבר. התבלבלתי. אבל אם קנגסקן מסוג אדמה, אין שום סיבה לא להשתמש בקנגסקן. קראנץ'. אוי לא, זה עשה לי 7 דמג'. סליחה, 13 דמג'. לא רוצה לזלזל בטעות. אני חושב שזה היה הקרב הכי קל שהיה לי עד עכשיו. כי קודם כל אחד הקרבות בכללי הכי קלים שהיה לי עד עכשיו, ובהחלט הג'ים באטל הכי קל שהיה לי עד עכשיו. That was a truly intense fight. לא, אתה פשוט הפסדת ברמות. ממש אבל. זה אכן היה קרב מאוד אינטנסיבי. לא! זה לא היה קרב אינטנסיבי. אתה... קראתי לך את הצורה בכל מדד אפשרי. סך הכל, כל מה שקרה, זה שבזבזתי כמה מהלכים ושלצ'אריזארד ירד 13 דמג'. אהה, the earth badge.
זה אכן היה קרב כל כך אינטנסיבי וקשה. לא, הייתי בטוח שאני הולך להפסיד. זה דרש ממני 3 ניסיונות עד שניצחתי אותו. בלה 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 בלה. Earthquake, ייי. כן, כבר יש לי את זה לחלק מהפוקימונים. I made it a very long time ago. Back when I ran this gym. Far too long ago. Can't face my followers after being defeated like this. נכון. ניצחתי אותך. ברמות על. אהה, ובגלל שניצחתי אותו כל כך חזק, הוא החליט לפרק את צוות רוקט. Let us meet again someday. Farewell. ייי, אני יכול עכשיו לצוות בכיסא? אגב, הוא לא רואה שאני בעצם חלק מצוות רוקט, אני לא מבין. אני לבוש בבגדים של צוות רוקט, בן אדם. אפילו הלבשתי את האחברוש שלא מוכן לרדת לי מהכתף בבגדים של צוות רוקט. עד כדי כך אני מאמין בצוות רוקט. ואתה החלטת פשוט לפרק את זה? אני בחיים לא אסלח לך, ג'יובאני. אני רציתי, כל מה שרציתי זה להצטרף לצוות רוקט, והוא החליט בגלל שניצחתי אותו לפרק את צוות רוקט. כל המסע שלי עד עכשיו זה לא היה בשביל להשיג את התגים. זה היה להצטרף לצוות רוקט, ואתה הרסת את זה. אהה, גרי אמיתי, אומר לי כל הכבוד. כן, בלה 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 בלה. It's decided. I will look after the Viridian City Gym from now on. אוקיי. אז אני רוצה להילחם בך. אוקיי. הוא לא רצה להילחם בי. הוא פחד. אני אמרתי לכם. אפילו גרי, סתם גרי אמיתי לא פוחד משום דבר. פשוט רוצה שאני כבר אנצח את האליט פור. שלום לך, נרס ג'וי. לא מבין למה אני מרפא את הפוקימונים שלי בעצם. במיוחד אצל הפסיכופתית הזאתי. במיוחד שהם לא חטפו שום דמג' כי ג'יובאני היה ממש ממש חלש. טוב. אני חושב שזה יהיה סוף הפרק. כאילו, עשינו די הרבה. הגענו לוורידיאן סיטי. בזבזנו הרבה זמן בלעקוב אחרי גרי וואנאבי לכל מיני מקומות. נכנסנו לג'ים. ניצחנו את כל המיניונים, חוץ מאחד האמת היא, שלא היה לי כוח להילחם מולו ויכולתי לעקוף אותו, של ג'יובאני. ניצחתי את ג'יובאני ג'יובאני היה יותר קל להילחם נגדו מאשר חלק מהמיניונים שלו. השגתי את התג האחרון שלי. בואו אני אראה לכם. רואים? עכשיו יש לי 8 תגים. פרק הבא אני מניח שאני אתחיל, אני לא רוצה לשמור שוב פעם, אני מניח שאני אתחיל להילחם באליט פור. אבל עד אז, מקווה שנהנתם, אם כן אל תשכחו להשאיר לייק, תגובה, סאב, כל הדברים האלה. נתראה בפרק הבא. יאללה ביי.